אסטרטגיה כל הזמן. יאללה. לא. שם. תעשה אקסיט. בצד שמאל למטה. אפ. בדיוק. שנייה, שנייה, אבל קודם את השם, יאללה. תגיד. רון שלב, 18.5, אפריקה ריג'ן, מידל איסט. יאללה. בר ויזאוט הטייפ. גריפס. Man's bar, 20 kilo rock. Two point five, 10 kilo, 45 overall. Same is here. Yeah, the feel. Mohan. Go! 3 1 2 3 3, יאללה 1 2 3, תנשום 6, כן, כנס אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, עוד אחד, יאללה, שש, אחד, שתיים, שלוש, יאללה, עלה, ארבע, חמש, עוד אחד, יפה, נכנס לתשע, שש, שלוש, שש, שלוש, אחד, שתיים, תנשום שלוש, ארבע, שתיים, יש לך 10 שניות, יאללה, עוד 5, 3, 2, כנס, 2, יאללה, עוד 4, 1, 2, 3, עוד 1, 4, יאללה, ישר כנס, בלי לחשוב. פשוט תעלה ותעשה אותם מהר. אחד מהר ואז תרגע. אחד מהר. יאללה, כנס. אחד. שתיים, אל תצטרף. רון, אוויר. יאללה, שלוש, כנס. שלוש. ארבע. חמש. חמש, יאללה. מרים, עוד ארבע. כנס, כנס, רון, בלי לחשוב. שש, שבע, יאללה, עוד שתיים, כנס לזה. סינגלים מהירים, תעשה. בלי לנוח, פשוט סינגל ועוד סינגל. אחלה, כל הכבוד. יאללה. אחד. שתיים. שלוש, ארבע, חמש, תן אותך, תן אותך, איך ידעים פתח לזה, פתח לזה, אחת, ארבע, שלוש, שתיים, אחד, כנס אליו, תרים, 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 לא נמר אחת, פתח, שש, שבע, שרוף אותו, שרוף, שמונה, יפה, תשע. עוד שלוש, כן. תנס, תנס, תהיה לך שלוש, תשע, סע, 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 סע. עוד שלוש, דקות, שבוע. אחד,
כנס. אחד. שתיים. שלוש. יאללה, כנס. ארבע. אל תלך, אל תלך. יאללה, כנס. חמש. שש. שבע. שמונה. תשע, עלה. עשר, עוד שתיים. יפה. יאללה, תחוב אותם, תחוב אותם. אחלה, אחרון. יאללה, עוד אחד, תחוב אותו. 50 שניות לסיום. עוד 50 שניות לסיום. 50 שניות לסיום. יאללה, 10 שניות וכנס. נער עדיין אתה נכנס. אתה עושה גם את הצ'סט טו ברים, לא. עוד 5. עוד 5, כן, עוד 5. כנס, 3, 2, 1, כנס. רון, 40 שניות. רון, יאללה, אתה עושה את זה. שרוף, תרים. כנס. תרים. אחלה. יאללה, חזק, תחוף אותו, אחד, מהרגליים, שתיים, שלוש, עוד שתיים, תחוף, חזק, חזק, אתה לא מוריד אותו, עוד אחד, עוד אחד, אחרון, יאללה, תחוף, כנס, כנס, מהר, כנס, סינגל מהירים, בלי לחשוב, סינגל, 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 יאללה, אחד, יאללה, עוד פעם, עלה, שתיים, יאללה, בלי לרדת, עלה, עלה, רון, תשע, יאללה, סינגל. שבע, עלה. עלה. ארבע. יאללה, עושה, יאללה, עושה עוד פעם. יאללה, יאללה. כל הכבוד. אהרון שלן, 18.5.